ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. רציתי לשאול שאלה לגבי מה שאמרת מקודם, לגבי העולם הבא, מה הפירוש בדיוק של העולם הבא? יש חמישה עולמות. עולם הזה, עולם הנשמות, עולם ימות משיח, עולם תחיית המתים, והעולם הבא. אתה יכול לשבת. עולם הזה, אתה מכיר פחות או יותר, בעולם הזה אנחנו באנו על מנת לקיים תורה ומצוות, שבזכותם אנחנו נזכה לעולם השני. העולם השני זה עולם הנשמות, גן עדן וגיהנום. אלה שזכו במעשיהם הטובים הולכים לגן עדן, אלה שלא זכו הולכים לגיהנום. יש עוד כמה תיקונים שאפשריים, כגון גלגול, כף הקלע ועוד. ונותנים לאדם עוד צ'אנס לחזור לעולם הזה בגלגול, כדי שיוכל לתקן. ויש כאלה שלא מחזירים אותם, והם יצטרכו להתייסר עד מרוק כל עוונותיהם בגיהנום, ואחר כך מה שיוותר להם מצוות, יקבלו שכרם בגן עדן לפי רמתם. זה העולם השני. עולם השלישי זה עולם ימות משיח. זה אמור להיות עכשיו בזמננו, אנחנו בסוף הזמן של הגאולה, אנחנו אחרי האלף, אנחנו באלף השישי אחרי 600 שנה, ו-2000 שנה האחרונות זה ימות משיח. אם היינו זוכים כבר היינו מחישים את הגאולה, כי זה תלוי בנו. אם לא נזכה להחיש את הגאולה, היא תבוא בעיתה, ויש לה עת קצוב שלא יעבור רגע והיא תצטרך לבוא. ההבדל יהיה שאם נזכה ונחיש אותה, אז הקדוש ברוך הוא ירחם עלינו ויחמול, ואם צריך לדון מספר אנשים זה יהיה בדין רפה. אם לא נזכה וזה יהיה בעיתה, זה יהיה בדין קשה, וימותו רבים מישראל. שני שליש מהעולם ימותו במלחמת גוג ומגוג שתהיה בכל מקרה, אנחנו קרובים אליה ממש. כל המתרחש מסביבנו זה בדיוק כל מה שנאמר בנביאים מלפני אלפי שנים. אז יש ימות משיח, וימות משיח יערכו אחרי גילוי המשיח וילחם מלחמות השם ויכריע את האויבים. זה יימשך אלף שנה. אלף שנה אלה, מרגע שיגיע המשיח, 40 שנה לאחר מכן, שעדיין יש גלגולים לתיקון, יהיה תחיית המתים. בתחיית המתים יקומו רק צדיקים, ורק צדיקים שלמדו ועסקו בתורה. צדיקים שלא עסקו בתורה, יכולים להיות אנשים שהם עמי ארצות וצדיקים במעשיהם, אבל לא עסקו בתורה ולא היה להם חיבור לתורה, אז אנשים כאלה לא יקומו בתחיית המתים. אותו דבר נשים. נשים שבעליהן או ילדיהן לא שלחו אותם ללמוד תורה, לא יקומו בתחיית המתים, אלא אם כן יעשו פעולות להרבות תורה, לתמוך בתורה, לסייע לתורה, לנקות בתי כנסת, בתי מדרש, כמו שכתוב מנשים באוהל תבורך, התרגום מביא שם, מאלה שמנקות בתי מדרשות ובתי כנסיות וכו'. אז זה יהיה תחיית המתים, יקומו כל המתים. אדם הראשון, שם, עבר, נוח, אברהם, יצחק, יעקב, שבטים, כל גדולי הדורות שהיו במשך כל הדורות, כולם יהיו יחדיו פה בעולם הזה, במשך אלף שנה. בתום האלף יהיה העולם הבא, זה העולם החמישי והאחרון, והוא הנצחי, שאין בו שום שינוי. שום שינוי לא יהיה בו. זאת אומרת, אם עכשיו אתה לדוגמה חילוני, אם תיפטר מן העולם כחילוני, אז אתה הולך לגיהנום. מה עוד אפשר לעשות? אם תלך לגיהנום, יש עוד מה לעשות? יש. קודם כל, לפני שתיפטר חילוני, אתה יכול הרגע לחזור בתשובה, ואם אתה חוזר בתשובה אמיתית, על המקום, מתכפר לך, התשובה האמיתית, נמחל לך, ואז בעזרת השם יתברך, אתה כתינוק שנולד,
ומכאן והלאה אתה צדיק, ובמקום שבעלי תשובה אמיתיים עומדים, צדיקים גמורים לא יכולים לעמוד. לא עשית תשובה, נפטרת מן העולם. אם השארת בן צדיק, בנים צדיקים, בנות צדיקות, ברא מזכה הבא. הם יכולים לזכות אותך בעולם העליון על ידי הזכויות שלהם. הם הפירות של האילן שלך, ואתה תזכה. לא השארת ילדים או לא טובים, אז אתה תתייסר. אבל אם אתה בנית בית כנסת לדוגמה, או שאתה תמכת בתורה, או החזקת אברך, או זיכית את הרבים וחזרת בתשובה, או העמדת תלמידים, לא התכוונת אבל הם נהיו תלמידים, שהתלמידים האלה חזרו בתשובה, כל הזכויות של כל אלה או שלך, מעלים למעלה אליך את הזכויות כל הזמן, עד שיוציאו אותך מהגיהנום בזכות המעשים האלה. בעולם האחרון, זה נקרא עולם חמישי, עולם הבא. לפניו יש יום הדין הגדול והנורא. מה זה? יש שלושה ימי דין. יום דין ראשון זה כל ראש השנה ויום הכיפורים. שם דנים כל אחד מאיתנו, מי יחיה, מי ימות, מי יהיה עשיר, מי יהיה עני, מי יהיה בריא, מי יהיה חולה. וגם המדינות נידונות. עכשיו, ברגע שנגזר הדין, אתה עכשיו במשך השנה דנו מה יהיו המזונות, מה יהיו החסרונות, מה יהיו האיסורים שתתקבל, הכל נקצב עד סוף השנה. אם אתה בסדר, היית בסדר, תקבל לפי מה שקצבו. אם תשנה דרכיך ותרע אותם, אז יצמצמו לך, לא שימנעו ממך. דוגמה, קצבו לך שתרוויח 10,000 שקל בחודש, הרעת מעשיך לעומת מה שנפסק לך, יתנו לך לאבד 3,000, 4,000, 5,000 בחודש, רפורטים, כנסות, ליקויים בבית, תקלות וכו'. קצבו לך 5,000 שקל, ואתה היית רע, בגלל זה רק 5,000, אפילו פחות ממינימום, ואתה שיפרת, החלטת הערב לחזור בתשובה, ועוד לא הגיע ראש השנה. ידאגו שכל מה שתקנה, תקנה בזול. במקום לקנות דבר שעולה ב-100 שקלים, תקנה אותו ב-40 שקלים. זאת אומרת, יצא שהרווחת, וכאילו הרבו לך כסף, אבל שום דבר לא השתנה. עם ישראל, קצבו להם גשמים. קצבו להם, היו צדיקים ביום הדין, קצבו להם הרבה גשמים. עבר יום הכיפורים, הרעו מעשיהם, הקדוש ברוך הוא לא משנה את כמות המים, אבל הוא יוריד את זה במדבר ובים, איפה שלא יהיה תועלת. היה הפוך, קצב מים מעטים, אבל עם ישראל היו לא בסדר בראש השנה ויום הכיפורים, ואחרי זה חזרו בתשובה מפחד מלחמה. אז הקדוש ברוך הוא מחליט שקצבת המים תגיע אפילו שהיא מעוטה רק לשדות איפה שצריך ולא יהיה בזבוז של מים, ממילא יפיקו את המרב. זאת אומרת, כשקוצבים לאדם וגוזרים עליו ראש השנה, אין שינוי. עכשיו, יום הדין השני זה כשאתה עולה לעולם האמת, שם אתה עומד בפני בית דין של מעלה, שם מביאים את כל המעשים שעשית, כל ימי חייך, ודנים אחד לאחד, אבל במיקרוסקופ, כמו שדיברתי פה, כל מצווה פותחים אותה לחלקים, ומבררים כל חלקיק שבא, מה הייתה כוונה, כמה באמת התכוונת, כמה זריזות הייתה, כמה שמחה, כמה יראת השם, כמה אהבת השם, כל דבר ודבר, כל פרט בכל חלקיק. ואז אתה מקבל שכר בהתאם. זה נקרא יום הדין השני, ושם לאור המאזן שלך, ומכניסים למאזן גם את האיסורים שסבלת, כי זה גם כן עוזר לך, אז לוקחים את כל זה, איסורים אבל שאתה קיבלת באהבה, לא איסורים שבעדת בהם, ואז לוקחים את כל זה ועושים לך מאזן, ואומרים אם אתה לגן עדן או לגיהנום, ואם לגיהנום לכמה זמן, ובאיזה עונש, יש שם מדורים וכו'. אם לגן עדן, אז בהתאם למה שמגיע לך, נגיד מגיע לך
קומה 2 סתם דוגמה, אבל השארת פה ילדים טובים, אז הם יכולים להרים אותך קומה ג' ד' וכן הלאה לעולמות נוספים. זה אחרי יום דין שני. יום דין השלישי והאחרון זה יום דין הגדול, שפחד ממנו אפילו שמואל הנביא, ששאול המלך עלה אותו באוב, והוא אמר למה הרגזתני? פחד מאוד, כי יום הדין זה קביעת המדרגה הסופית הנצחית לנצח נצחים. שתבין, נצח נצחים, מיליארד שנה, זה אפילו לא שנייה בנצח נצחים. קובעים אותך לנצח. אז כל מה שנעשה עד אז, בין אם הורידו אותך בגלגול, בין אם תקנו אותך, בין אם הוסיפו לך זכויות והכל, בין כל המעשים שלך שהשפיעו על אחרים, בין לטובה, בין לרעה, עד אז שיהיה יום הדין, כי יכול להיות שאתה לימדת אנשים לכפור, אמרת עזב, הכל שטויות, הכל הבל הבלים. וכמה למדו ממך עם תלמידים שלך והפיצו את זה למשפחות שלהם והכל. אתה כבר חזרת בתשובה. וזהו. אחר כך הם, מה יהיה איתם? הם הלכו בדרכך, זה שלך הפירות. או עשית הפוך. חזרת בתשובה ותיקנת אחרים ודאגת לתקן אותם. כל הפירות שלהם שייכים לך. הכל בסוף מתאסף ליום הדין האחרון, ואז מחליטים מה תהיה דרגתך הנצחית. זה בקצרה מה שאתה עומד לעבור. תחליט, רוצה לחזור בתשובה או לא.